מנה אילן זה, מנה ניר זה, הרי זה מתחייב בנפשו. מה זה מנה אילן זה מתחייב בנפשו? המחשבה היא שאדם פתאום רואה אילן יפה, הוא מתבונן באילן הזה, והוא מסתכל ומתבונן על האילן, הוא אומר כמה גדול השם ברוך הוא, שברא מן האילן הזה, את הסוג הזה, ואת הצבעים שלו, ואת הפירות שלו, את כל ענייניו, וכל הצורה, וכל התבוננות, הוא מגיע כל כך להתבוננות על השגחה פרטית של השם ברוך הוא משגיח, הוא רוצה להסתלק מחמת אהבת השם בבריאה, הוא מתחייב בנפשו כי הוא יכול למות. הוא יכול למות כי הוא מתחייב בנפשו מהפחד שנופל עליו, שהוא רואה אילן כזה נאה, הוא מסתכל והוא אומר איך כזה השם ברוך הוא משגיח על כל דבר ופרט בבריאה שלו, יכול להסתלק מהדבקות של השם ברוך הוא, איך הוא משגיח על כל דבר ודבר בבריאה שלו. בשביל לדעת את קרבת השם, חייבים להבין את גדולתו של הבורא. דוד המלך אמר, כי אני ידעתי כי גדול אדוני ואדוננו מכל אלוהים. ההפסק של הדבקות מהשם, שאדם מסיח את הדעת מהשם, זה כבר התרחקות. בשביל להתקרב לאמת, לאמיתה לשם, זה צריך חתירה אחרי חתירה בכל עת ורגע. שאדם לא יסיח את הדעת מהשם אפילו לרגע קל. כל הזמן לחשוב אחרי השם ולהתדבק בו, ולא להסיח את הדעת ממנו אפילו לרגע אחד. אז זה כבר לא מוח שנמצא בעולם. המוח הזה אינו מוח גשמי, כי הוא לא חושב על העולם. הוא לא חושב מעניין העולם. ברגע שאין מחשבה מעניין העולם, אז גם המוח והגוף לא נהפך לחלק מזה, ואז יותר אפשר לקבל מאורו יתברך, מהדעת הנכון, מהשכל הישר. ואז כבר נמתקים הדינים. ולחשוב מה באמת הוא רוצה ממני, מה רצונו יתברך ממני, מה השם ברוך הוא רוצה ממני. ולראות שהרצון של האדם, הרצון שלו עצמו, הוא לא סותר את רצונו יתברך. יכול להיות שהאדם רוצה וכל חפצו ורצונו זה דבר שהם לא רצונו יתברך. כי כל מה שהוא רוצה וכל מה שהוא חושב שצריך, כל מה שהוא רוצה ברצון שלו, מה שהוא חושב שצריך להיות, הוא מתעקש על זה ומתפלל על זה. אבל מי אמר שזה רצונו יתברך? מי אמר שזה לטובתו? להתפלל גם של שם, תדריך אותי מה אתה כבר רוצה ממני. וישוב על השם ויחשוף על השם ויבקש מהשם. קודם כל, בכל מציאות שאדם יימצא, כל מקום, קודם כל יכוון האם זה רצונו, מה השם רוצה, או שאדם רוצה לסיים את כל הש"ס. למה אתה רוצה לסיים את כל הש"ס? האם בשביל להגיד סיימתי את כל הש"ס, או שאתה רוצה ללמוד את כל הפנימיות שיש בש"ס בשביל יותר לידע את השם, בשביל יותר להתקרב אליו? יש פה שתי מטרות שונות. האם הלימוד שלי הוא באמת לכבודו יתברך? האם אני רוצה בשביל לגלות עוד מכבודו יתברך? צריך לאחד ממש את המחשבה שהיא תהיה נקייה ולחשוב על הרחמים של השם ברוך הוא. לא לחשוב במידת הדין, כי הרבה בזמן שבן אדם נמצא בשעת צרה, אז הוא מיד מחשב בדינים. הוא מתחיל לחשוב מחשבות קשות, או שחושב שהמציאות הזאת היא קשה ותכבד העבודה, והוא לא יודע איך הוא יוכל לצא ממנה. אז הוא מתחיל לחשב בצרות ומחשבות ודמיונות קשות מאוד. אז זה אסור לחשוב. מיד לחשוב ברחמים של השם. יש הרבה פעמים שהאדם כבר נשק. אתן לכם דוגמה. שבא נגיד אדם שהוא שבור ובוכה ואומר כשאין לו ישועה בעניין השידוך עד שהוא נמצא ומה יהיה והוא שבור ובצער מאוד. נגיד בעוד יומיים שימצא את השידוך. עוד יומיים. שוב יומיים להמתין שיהיה לו את הפרנסה שלו או את השידוך שלו או זרע של קיים. יהיה לו את הישועה שהוא צריך. יש לו להמתין רק יום. מים? לא הרבה. אבל באותו רגע הוא כבר נושק. אבל הוא מצד עצמו עדיין שבור. והוא חושב דינים, הוא חושב עדיין באותו צער ובאותה התבוננות, אבל הוא לא יודע שהישועה כבר באה.
זאת אומרת שיהיה לו את הישועה, הוא יפסיד את כל הזמן הזה שהוא היה בצער, וכל הזמן הזה הלך לריק. הצער, העצבות, היגון, אסור לחשוב בזה, חס ושלום. וזה אני אומר, לחשוב טוב, קודם כל תחשבו טוב, תחשבו מחשבה טובה על הגדולה והרחמים של השם,